בכנסת, ולידך השר מעוצמה יהודית, אולי יוכל לעזור לנו להבין מה בדיוק הבעיות והאם נתניהו אכן מתכוון לעצור את הרפורמה. בדיוק כך, שלום שר המורשת עמיחי אליהו, עוצמה יהודית. שלום מואב, שלום מאיה. האם ההחלטה של נתניהו להבנתך לעצור את החקיקה היא סופית, ואם כן, מדוע הוא אינו אצל הציבור? אני חושב שכרגע יושבים כל ראשי הקואליציה ובוחנים את המשמעות. יש פה הבנה שהאירוע פה הוא יצא מכדי שליטה. ציפינו לאחריות הרבה יותר גדולה מהמפגינים בשמאל, ציפינו לאחריות מקברניטי המדינה, מאנשים שנמצאים בתוך המשרד, משרדי הממשלה. מה שאנחנו רואים היום שיש פה מיני מרד, המשטרה לא קשובה, מערכות השלטון אינן קשובות לממשלה. כבר נגיע לזה, כן. השר אליהו. קודם כל, האם אתה מבין שבסופו של דבר נפל הפור ולא תהיה חקיקה השבוע של מה שתוכנן במסגרת הרפורמה? אני לא יודע בדיוק מתי היא תהיה, האם היא תהיה השבוע או שהיא תהיה, או שייקח קצת יותר זמן ממה שחשבנו. ועכשיו בישיבה יחד עם ראשי הקואליציה, בדיונים יקבלו החלטה האם אנחנו עושים את זה היום או שהאם אנחנו משפרים עמדות לאחור. מבינים כרגע את התמונה, מאיפה מגיעים התקציבים האדירים, מאיפה מגיעה השנאה הגדולה שאנחנו רואים היום כלפי הממשלה. צריך להתארגן מחדש, ויש סיכוי שממשלת ישראל היום תבוא ותאמר, אני כרגע רוצה להבין את המצב, רוצה גם להיות קשובה, יכול להיות שבמקרים מסוימים להיות קשובים, אבל להתארגן מחדש כדי לגשת לאירוע הזה בצורה אתה אחרת. אתה בעד לעצור כרגע, לא משנה מי צודק, לעצור כרגע עד אחרי החגים הלאומיים, עד אחרי יום העצמאות? אני בעד שהרפורמה הזאת תעבור כמה שיותר מהר, אבל לא במחיר שאנחנו, ששופרים פה את התינוק עם המים. ומה שקורה היום, שופרים פה את התינוק עם המים. ומי שמדבר על סרבנות, ומי שמוכן לתת לאיראן לתקוף את אזרחי מדינת ישראל על חשבון, על מה שקורה פה, בעיניי הוא חסר אחריות, והוא ממש שפך את התינוק עם המים. כן, הם רואים את זה אחרת. איך אפשר לראות את זה אחרת? אפשר לראות את זה אחרת, זה לא בעיה לראות את זה אחרת. אפשר לראות את זה שהמצב המתהווה הוא מצב של דיקטטורה, ואם רוצים דמוקרטיה, אז צריך להילחם על דמוקרטיה. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. והיום איראן באה לתקוף אותנו, כן. אזרחי ישראל, שאנחנו תחת דיקטטורה. כן. לא ראוי להגן עלינו? איזה טיעון רדוד זה? אני מניח שהטייסים היו מתייצבים בדטקים להמריא לאיראן. אבל אני שואל אותך, השר בן גביר, יושב ראש המפלגה שלך, אמר או שצוטט כמי שאומר שהוא לא יוכל להישאר בממשלה אם החקיקה נעצרת. זאת, אתה מבין, המגמה, זאת ההחלטה בעוצמה יהודית? מה, אם אנחנו פורשים עכשיו? כן. אני מבין שאנחנו עכשיו מסתכלים, מה אנחנו נפסיד ומה אנחנו נרוויח כרגע מהסיפור הזה. הרי ברור שאם אנחנו עכשיו מפילים את הממשלה ועולה פה ממשלת לפיד, אנחנו נכנסים פה לדיקטטורה קומוניסטית. תתפטרו ותתמכו מבחוץ? אז זה אופציה שנמצאת פה, בהחלט נמצאת ובוחנים אותה. והאופציה השנייה היא, כן. לראות באמת איך אנחנו יחד עם כל ראשי הקואליציה, ואנחנו מבינים שראשי הקואליציה ואזרחי מדינת ישראל רוצים את הרפורמה הזו, אנחנו ניגשים אליה מחדש, בונים, מייצבים את החזית וניגשים מחדש אל הדבר הזה בעוד תקופת זמן מסוימת. מהי השאלה שלך מהאולפן? שלום. כן, השאלה היא האם לפי הדיווחים שאנחנו שומעים תבקשו איזה שהן ערובות כדי שבסופו של דבר תוכלו להסביר גם לבוחרים שלכם למה אתם מסכימים לעצירת החקיקה? אני חושב ש כל אזרח בישראל מבין היום שאנחנו נמצאים היום בסיטואציה שמדינת ישראל והקואליציה, כולל הממשלה הנוכחית, עשתה הכל על מנת להעביר את הרפורמה הזו. אלא מה? יש פה מערכת של דיפ סטייט שלוקחת את המדינה. אדוני, אתה מדבר על 100,000 איש שנמצאים רק מחוץ לכנסת ועוד עשרות אלפים שכנראה היו במוקדים אחרים. זה דיפ סטייט? דיפ סטייט חד וחלק, כשקצינים בכירים בצבא לא מוכנים לשמוע את ההוראות של הדרג הממשלתי, זה מרד. כשאנחנו מגיעים למצב ש... ותכף תגיד גם שארצות הברית מממנת אותם? פקידים בכירים בתוך משרדי הממשלה אינם מוכנים לבצע את המדיניות של הממשלה, זה הגדרה של מרד, לא על פי ההגדרות שלי, על פי ההגדרות של כל הוגי הדמוקרטיה, מונטסקיה, ג'ון לוק וכל הפילוסופים שעסוקים בדמוקרטיה. השאלה מיכאל אליהו ומואב, אנחנו צריכים לסיים, אני מתנצלת. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה לכם. תודה רבה. ומיכאל, פרטים חדשים שאתה מביא על מגעים שמתנהלים בין נתניהו לבין גלנט בניסיון לפתור את המשבר מולו. נכון מאוד, מאיה. לאורך כל היממה הזאת, מגעים קדחתניים...